רבותיי, קהל קדוש, אנחנו נמצאים עכשיו בימים שאחרי מתן תורה, ועל הימים האלה כתוב שני דברים. יש מצד אחד, הימים האלה נחשבים כמו ימים של טובים, שימי תשלומים של הקורבנות, נכון? הראיה שאתה לא אומר בהם תחנון. מצד שני, אין בהם שום קדושה מיוחדת, נכון? ויש להם כאילו המשך, ואין להם המשך. אין לך שבעה ימים, אבל יש לך שבעה ימים שבהם אתה לא אומר את החנון. נכון? יש עוד משהו שהוא המשך לשבועות, זה הביקורים. בדרך כלל אנחנו קוראים לחג השבועות, חג הביקורים, נכון? אבל כל אחד יודע שביקורים לא מביאים רק בחג השבועות, אלא מחג השבועות ואילך. נכון? אז למה אתה קורא לו חג הביקורים? כי פה, אתה אומר, פה מתחילים הביקורים. נכון? יש גם עוד דבר שקשור לשני הדברים האלה, וזו השאלה, האם מתן תורה הוא פסק או לא פסק? ומה השאלה? ברור שפסק. כתוב שמשה רבנו אומר לעם ישראל, לך אמור להם, שובו לכם ואוהליכם. נכון? כשהיה מעמד הר סיני, הייתה הגבלה, סוללות בהר, היה הגבלה, אל תיגשו אל אישה, נכון? היה אמירה, כל העם רואים את הקולות, ואת השופר, ואת הלפידים, ואת הר השן, נכון? נגמר מעמד הר סיני, התפזרו השמיים, והכל חזר למה שהיה. הגבלה לעלות בהר איננה, נכון? כל אחד יכול לחזור לאשתו, לעול שלו, נכון? אז פסק או לא פסק? פסק. אם זאת, כולכם מכירים את מה שכתוב, על כל גדול ולא יסף, כן? שהתרגום אומר, לא פסק. אז איך זה לא פסק? אנחנו מזכירים כאן שלושה דברים שבהם אנחנו רואים שיש למעמד הר סיני, לחג השבועות, איזה יום מיוחד, שממשיך או לא ממשיך או לא ממשיך. כאילו, מה ממשיך, מה לא ממשיך. אני צריך לדעת שיש, יש פסוק אומר, חביבים דברי סופרים יותר מדברי תורה. יש משהו בדברי סופרים שהוא יותר חביב מדברי תורה. איך יכול להיות? התורה זה מסיני, דבר השם, דאורייתא, נכון? דברי סופרים זה דרבנן. כולנו יודעים שספקא דאורייתא, לחומרה. ספקת הרבנן, לכולה. אז למה חביבים ספרים, דברי הסופרים יותר מדברי תורה? זה נאמר על הפסוק, ישכן ימי שקוד פיו, כתובים דודיך מיין. כן? חביבים דברי דודיך, דברי הסופרים, יותר מיינה של תורה. כדי להבין את הנקודה הזאת, צריך להבין את המהות של מתן תורה. יש פסוק שאומר שבשעה שעם ישראל קיבלו את התורה, אז הם זכו ליראת שמיים. נקרא לכם את הפסוק, מופיע בסוף פרשת יתרו, כתוב, ויאמר משה אל העם, אל תיראו, כי לבעבור נסות אתכם בא אלוהים, ובעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתיו. זאת אומרת, למה היה מעמד הר סיני? כדי שעם ישראל תהיה לו יראת שמיים. כן? מכאן כתוב שעם ישראל הם רחמנים, ביישנים, כן? וגומלי חסדים. וזה המקור, כן? בעבור תהיה יראתו על פניכם לבלתי תחתיו. זאת אומרת, וכתוב בזוהר, כל מי שאין בו בושת פנים, בידוע שלא עמדו אבותיו על הר סיני. זאת אומרת, אותה בושת פנים שקיבלנו בהר סיני, היא לא הייתה רק לרגע, היא הייתה לדורות. כל מי שאבותיו עמדו בהר סיני, יש לו בושת פנים. מאידך,
אנחנו יודעים שמי שלא עמד בהר סיני, יש לו עזות פנים. איפה לומדים את זה? כתוב שכאשר משה רבנו מגיע לקבל את התורה, אז באים המלאכים, אומרים לו, מה הוא עושה פה? אמר להם הקדוש ברוך הוא, לקבל תורה הבא. מה העניין שהיה בינינו? קבל תורה הבא. אמרו לו, ריבונו של עולם, חמדה גנוזה שנמצאת לפניך, תת כעד דורות, קודם שנברא העולם, אתה הולך איתנה לבשר ודם? מכירים את הגמרא המפורסמת, מסכת שבת. אמר, לא יוכלו משה, תשאיר להם תשובה. אמר משה, מתיירא אני, שמא ישרפוני באבל פיהם. אמר לו, לא יוכלו משה, אחוז בכיסא כבודי ועשה להם תשובה. שנאמר, מאחז פני כיסא, פרשז עליו עננו. מוכר, נכון? מה זה תתקעת דורות? מה זה תתקעת דורות כמו שנברא העולם? אני מפה מסכת שבת, אז אפשר לראות מה שכותב שם הרש"י. רש"י מסביר מה זה תתקעת דורות, מה שכולם מכירים, כן? יש, הנה, תודה רבה. יש שניים. טוב. שלוש. אומר רש"י, באלפיים שנה שקדמה תורה לעולם, היו עתידים דורות הללו להיברות. היו אמורים להיברות אלף דורות. סך הכל הרי מבריאת העולם ועד מתן תורה יש 26 דורות, נכון? 10 מאדם עד נוח, 10 מנוח עד אברהם, 6 מאברהם עד משה, נכון? והתורה נאמר עליה, דבר ציווה לאלף דור. מה זאת אומרת אלף דור? לוקח אלף דורות להכשיר את העולם לקבל את התורה. כמו שאתה אומר, אתה לא יכול ללמד תורה למישהו לא בן 3, אתה לא יכול לתת מצוות למישהו לא בר מצווה. הוא צריך איזושהי צמיחה מסוימת, עד שהוא יהיה ראוי לקבל את התורה, נכון? עולם שגם בני ישראל לא יכולים לקבל את התורה מיד. היו צריכים להיות 60 ריבו, היו צריכים לעבור 49 יום, היו צריכים טהרה, ישראל שעמדו להר סיני, פסקה זרומתם, צריך הכנה למתן תורה. אז באמת היה צריך העולם אלף דורות כדי להתכונן למתן תורה. לצאת מהבערות, מהנכשלות, מהטיפשות, מהעזות, מכל הדברים הרעים. כן? וראה הקדוש ברוך הוא שאין העולם מתקיים בלא תורה, כל כך, והעבירם ולא בראם, ונתנה לכפוו דורות, הרי שחסרו תתקעת מאלף. זאת אומרת, באים המלאכים, אומרים לו, ריבונו של עולם, ריבונו של עולם, הרי תורה צריכה הכנה של אלף דורות, ויש פה רק 26. אז מה אתה נותן להם את התורה? הם עוד לא מוכנים. ובאמת הם צודקים קצת, נכון? למה? כי בפועל, בני ישראל צריכים לכפות עליהם מכה גיגית. הם לא באמת בשלים לקבל את התורה. מה אומר הקדוש ברוך הוא? אי אפשר להשאיר את העולם בלי תורה כל כך הרבה דורות. עוד ירצחו, ינפו, יגזלו, יזדו, יעברו על כל מה שכתוב בתורה. כל הדברים האלה, אלף דורות עוד, תתקעת דורות עולם יסבול, מה עשה הקדוש ברוך הוא? העבירם. כן? אז מה קרה עם תתקעת דורות האלה שהשם העבירם? יש פה כתוב ש... יש גמרא שאומרת שמה קרה עם הדורות האלה? הנה, חגיגה. דף י"ג. הגמרא בחגיגה דף י"ג אומרת, מה קרה לתתקעת דורות האלה? שהקדוש ברוך הוא לא ברא אותם. מה, לא יבראו? האם הדורות האלה לא יבראו? אלה דורות שהיו צריכים להיות לפני מתן תורה ולא נבראו. כתוב שהקדוש ברוך הוא שתלם בכל דור ודור, והם, הם, אז זה פנים שבדור.
הם שהיו צריכים להיות בדורות ההכנה למתן תורה, ולא היו בהכנה למתן תורה, אם הם היו במתן תורה, מה היה קורה להם? בושת פנים, נכון? מכיוון שהם לא היו במתן תורה, אז מה קרה להם? אז אם יש לך עזי פנים בדור, מאיפה הם באים? מהתת-קעה הדורות האלה שקדוש ברוך הוא חסך אותם מאיתנו, כדי שהעולם יקבל את התורה ולא יחכה אלף דורות, והם עזי פנים שבדור. זאת אומרת, בוא הסיכום, מי שהיה במעמד הר סיני, מה קיבל? בושת פנים. מי שלא היה במעמד הר סיני, מה קרה לו? עזי פנים. לא יהודים, למה לא? יכול להיות גם יהודים. תת-קעת דורות שנבראו קודם עולם, זה יכול להיות גם יהודים. יהודים שהם עזי פנים. מה? חוץ מהנשמות של אלה של תת-קעת דורות, שהם עזי פנים שבדור. שהם נשמות שלא חוו את מעמד הר סיני. שלמה מעמד הר סיני מביא בושת פנים. יש גמרא מפורסמת. גמרא מפורסמת ב... העולה, כתוב את המבייש בגברה בירושלמי כתוב, שמוכר, זה גמרה מפורסמת, שאומרת שכאשר אתה נוטה הנטייה, נכון? ואתה עושה הברכה מהנטייה הזאת, ואתה לוקח ענף, תוקע אותו בקרקע, מוציא את הקצה שלו מהצד השני, אז מה שקורה, לאט לאט הענף הזה מתחיל להשריש באדמה, נכון? משריש. עכשיו, יש לב שהוא יונק עדיין נקרא מהזקנה, מהעץ הישן, ויש לב שהוא משריש, הוא כבר יונק מעצמו מהקרקע. אז אומרת שם הגמרא בירושלמי, איך יודעים מתי הוא יונק מהעץ הזקן, מתי הוא יונק בעצמו מהקרקע? אומרת הגמרא, תלוי איפה העלים שלו נוטים. אם העלים נוטים החוצה, זאת אומרת, הוא יונק עדיין מהזקנה. ואם מעלים, יוטים גם לכיוון העץ הזקן, זאת אומרת, הוא יונק מהקרקע. ושים ענך, מן דאכיל מחברה, בית להסתכל בעלפה. מי שאוכל מחברו, מתבייש להסתכל בפנים שלו. כן? אז כשהעץ החדש יונק מהעץ הזקן, אז הוא מסתכל אחורה, הוא לא רוצה להסתכל על העץ הראשוני. אבל כאשר הוא יונק מעצמו, אז הוא כבר אין לו בעיה להסתכל חזרה לכיוון העץ המבוגר. עכשיו הכל מובן. ישראל במעמד הר סיני קיבלו תורה. אז מה יש להם? בושת פנים. הם עומדים בידע האפסי שלהם, ספק יודעים קרוא וכתוב, ספק יודעים קרוא וכתוב. יודעים כלום, מה הם יודעים? באו עכשיו במצרים, לפני 3 חודשים היו במצרים. עבדים, הידע שלהם הוא אפס. השם מתגלה להם, נותן תורה, אנוכי השם אלוקיך. כן? זה בא בעמל שלהם? או זה בא במתנה? זה ממש מן דאחים וחברה, בית יסקו לבאפה. ישראל שעבדו על הר סיני, יש להם בושת פנים. כן? ובעבור תהיה יראתו על פניכם, ובלתי תחתיו. אז מה עושה אדם שיש לו בושת פנים? מה הוא עושה? אדם שיש לו בושת פנים, משתדל לעשות פעולות בעצמו, שלא יהיה נעמא דכיסופא, שלא יהיה לחם של בושה. איך עושים את זה? יש פסוק בספר ישעיהו, שמסביר איך מונעים את הבושה מעם ישראל. כן? נקרא לכם את הפסוק. פרק כ"ט, פסוק כ"ב. לכן כה אמר אדוני אל בית יעקב אשר פדה את אברהם, לא אתה יבוש יעקב ולא אתה פניו יחברו. למה? מתי עם ישראל לא יתבייש? מתי לא יחברו פניו? כי בראותו ילדיו, מעשה ידי בקרבו, יקדישו שמי,
ויקדישו את קדוש יעקב, ואת אלוהי ישראל יעריצו, וידעו תורי רוח, תורי רוח בינה, והוגנים ילמדו לקח, אז לא יבוש יעקב, ולא עתה פניו יכברו. זאת אומרת, אם עם ישראל הולך ומקדש שם שמיים ברבים, זאת אומרת, בתורה שהוא קיבל, הוא לא משאיר אותה אצלו בתור מתנה שקיבלתי אותה, נעמד כיסופה, כן? אלא הוא הולך וקורא בשם השם, בכל מקום. כי בראותו ידע מעשה ידע בקרבו, יקדישו שמי, ויקדישו את קדוש יעקב, את אלוהי ישראל יעריצו, הם מקדשים שם שמיים ברבים, זאת אומרת, זה כבר הם לוקחים את התורה שיש להם, קיבלו אותה במתנה, נכון? ובמקום לקבל מתנת חינם, הם משתמשים בתורה לקדש שם שמיים ברבים. ראיתי משל על זה, הוא אומר, למה הדבר דומה? זה בן שקיבל מאבא שלו $1,000,000. כן? מה הוא עושה עם $1,000,000 האלה? לוקח אותם, ועובד איתם, ובאמצעותם הוא אחר כך הולך ומפרנס את האחים שלו. אז נכון הוא קיבל מתנה, אבל באמצעות המתנה הזאת הוא יוצר אחר כך קידושם גדול, זה מה שכתוב על עם ישראל. וקידושו יותר כשיעקב ותגלו ישראל יעריצו, זה מה שהם עושים, ואז לא אתה יבוש יעקב ולא אתה פניו יכברו. כי הם מקדשים שם שמיים ברבים. אז אם כן עכשיו, הכל הולך לדודי למישרים. עם ישראל שמע במדר סיני, היה לו בושת פנים כי הוא קיבל מתנה. מי שלא עמד שמה, הוא חושב שהוא חי מעצמו. אז זה פנים, אז זה פנים שבדור. הם אומרים, לי אורי ואני ברטיני. מי? לא קיבלתי כלום מאלוקים. השמש זה טבעי, זה טבע, זה טבע. הגשם זה עננים, זה מפה סינופטית. הצמחים זה חוק טבע. פוטוסינתזה. הכל זה טבעי, אין לי למי לומר תודה. אין לי מה להתבייש. למה? כי לא קיבלתי כלום, זה הכל קורה ממילא. השם יזורך את ממילא, ירח זורך ממילא, הרוח בא ממילא, הגשם ממילא, הכל ממילא, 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 ממילא. כופר בטובתו של הקדוש ברוך הוא. אז פנים. הוא לא חייב כלום לאף אחד. למה שהוא יגיד תודה? למה שהוא יעשה משהו? אלא, זה הפנים שבדור. כן? אבל, אלה שהיו במעמד הר סיני, וראו שהכל מהקדוש ברוך הוא. אז הם אומרים, זה אתה, נכון? מכירים בשם השם, אבל הם מתביישים. אז מה הם עושים? מצדיקים את מה שהם קיבלו. במה מצדיקים מה שקיבלו? בעבודה שלהם. מה זה עבודה שלהם? תורה שבעל פה. לכן חביבים דברי הסופרים יותר מדברי התורה. כי דברי התורה זה מהשם יתברך. הוא נתן. זה ממנו. נו, מה, אני יכול להתגאות עם מה שקיבלתי מהקדוש ברוך הוא? לא עשיתי איתו בשביל כלום. אמרתי, קצת, אנוכי, כן, כן, קיבלתי. זה הכל, נעמדי כסופה. אבל דברי סופרים זה לא נעמדי כסופה. זה מסירות נפש שעם ישראל הולך ועובד ומתיימץ ומתייגע ועושה כל מה שביכולתו כדי לזכות בתורה, נכון? זה כבר דברי סופרים חביבים יותר מדברי תורה. גם הפסוק שאומר, על פי הדברים האלה קראתי ברית עם ישראל. אומרת הגמרא, מה זה על פי הדברים האלה? לא קראת הקדוש ברוך הוא ברית עם ישראל, אלא על תורה שבעל פה. מה זה תורה שבעל פה ועל תורה שבכתב? לא היו לוחות הברית. היו לוחות הברית. אתה קורא לזה לוחות הברית, זה תורה שבכתב. ארון הברית אתה אומר לזה, נכון? יש גם, אז זה גם ארון הברית, גם לוחות הברית. אבל כל מה שניתנו לוחות הברית וכל מה שניתן ארון הברית, זה כדי שבאמצעותו אתה תעשה תורה שבעל פה. כי תורה שבעל פה זה אתה. תורה שבכתב זה ממנו. אז קיבל, זה לחם. אבל זה לחם דקיסוף, למה דקיסוף? זאת אומרת, כל עיקר מתן תורה שהיה בהר סיני, זה כדי לייצר מתוכו תורה שבעל פה, שהיא לא למדה כסופה.
זה מה שאתה מתייגע ועמל, ועושה בכוחות עצמך. זה העניין של... כן, מיום אחרי מתן תורה. מתן תורה, אפשר לומר אפילו במתן תורה עצמו, אבל בוא נאמר, מתן תורה זה קיבלת. מה שקורה דקה אחר כך, זה כבר. המהר"ל אומר שמה שכתוב שמשה רבנו הוסיף יום אחד מדעתו, זה העניין של... עניין של יסוד תורה שבעל פה. והקדוש ברוך הוא הסכים איתו, נכון? אז זה קל וחומר, מה היום לא ימוע, מחר לא ימוע, וכולי, והוסיף יום אחד מדעתו. אומר המהר"ל, הקדוש ברוך הוא אומר לך, כדי שתם יום מחר, ואתה אומר, היו לכם יום שלישי? כאילו, מה? מנה שהקדוש ברוך הוא הסכים איתו, שלא שר השכינתה עד למחרת, כן? אז למעשה, משה רבנו, בהתארות הדלטטה, הוא מעורר מלמטה, נכון? את ההבנה שזה צריך להיות ביום השלישי. והקדוש ברוך הוא, אתה צודק. אז למה זה נעזור על זה? אומר המהר"ל, זה כדי לייסד בעם ישראל את יסוד תורה שבעל פה. הנה, פה בלב מתן תורה, בזמן שמתן תורה, ביום הזה, מתברר שבירורה האמיתי של תורה הוא דווקא דרך חכמי התורה, דרך משה רבנו, דרך התורה שבעל פה. כן? לכן על פי הדברים האלה קראתי ברית עם ישראל, דווקא על פי תורה שבעל פה. כי תורה שבעל פה היא בדיוק המטרה שבגללה ניתנה תורה. תורה שבעל פה זה מיום אחרי, או מרגע אחרי מתן תורה. זה מה שאמרנו בהתחלה, שמתן תורה יש לו שני בחינות. יש בחינה אחת שפסק. יש בחינה אחת שלא פסק. מה הבחינה שפסק? מה שקיבלנו משמיים. מה הבחינה שלא פסק? כל ההתעסקות בתורה, בלימוד תורה, בתורה שבעל פה, היא לא פסקת כל הזמן. כן? אז באמת יש כל יום יוצאת בת קול מעל חורב ואומרת, אוי להם לבנים מלבנה של תורה. זאת אומרת, עדיין יש את השורש, השורש הוא עדיין פעיל. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא כל הזמן נותן תורה לעמו ישראל, הוא כל הזמן ממשיך להשפיע תורה לעם ישראל. אבל אתה לא מרגיש את זה, אתה לא עומד ואמר, אתה לא אמרת ועמד הר סיני והרגשת, אמרת נעשה ונשמע. אתה משחזר את זה בדעתך, אתה חוזר את זה, אתה חושב על זה, אתה מתאר, אתה מדמה את עצמך בעמד הר סיני, הכל נכון. כן? אבל האירוע עצמו, אירוע חד פעמי בהיסטוריה. ההד שלו הוא לכל אורך ההיסטוריה. את ההד שלו אתה שומע איך? באמצעות תורה שבעל פה. תורה שבעל פה זה הדרך להדהד את התורה בקרבנו. כן? אז למעשה מה שאנחנו אומרים לזכור בתוכנו את שני החלקים. גם את החלק הראשון של תורה שבכתב, שהוא הבסיס לכל, וכל תורה שבעל פה היא רק מתוך תורה שבכתב, וזה מעמד הר סיני, ויש קול שלא פסק, זה התורה שבעל פה, שהיא נובעת מתוך תורה שבכתב. ושוב, מאיפה זה מתחיל הכל? מאותה בושת פנים שהייתה במעמד הר סיני עצמו. לכן זה דבר מעניין, בפסוקים שקודם, הדיבור הזה על שלא אתה יבוש יעקב, ולא אתה פניו יחברו, כתוב, שיש כאלה שהם, תודה רבה, יש כאלה שהם, מה שנקרא, זה פנים. שהם אומרים, לא קיבלתי כלום, נכון? אז תראו את הפסוקים. אוי המעמיקים מאדוני, לסתיר עצה, והיה במחשך מעשיהם, ויאמרו, מי רואינו ומי יודענו? הופככם, אם כחומר היוצר יחשב, כי יאמר מעשה לעושה הוא לא עשני, ויצר אמר ליוצרו לא הבין, אלה עזי פנים. מה זה עזי פנים? כי יאמר מעשה לעושה הוא לא עשני. אלוקי, אדם נברא, יש לו חיים,
אומר, אלוקים, זה לא אתה בראת אותי, אני נבראתי לבד. מהקוף. הקוף זה עוד חידוש. לי הורי ואני ברא, ואני עשיתי. אני בראתי את עצמי. כן? מה זה הקוף? אני לא חייב כלום, הקוף, אני חייב הקוף. מה הקוף? הקוף חייב לי, מה? זה כלום. כולה הדיבור הזה שבא ואומר, לא עשה לי. כי יאמר מעשה לא עושה, הוא לא עשה לי. ויצר אמר לי עוצרו, לא הבין. כן, אלוקי, אין שום חוכמה, אין חוכמה. מה זה יצר אמר לי עוצרו? אתה רואה יצירה, אתה רואה אלקטרון, פרוטון, ניוטרון, אתה רואה את האטום, אתה אומר, אוו, איזה גאונות. כן? אתה רואה מולקולה, איזה חוכמה. אתה רואה שמש, כל הכוכבים במסילותם, בגאונות אינסופית. אתה אומר, מי שיצר, לא היה מספיק חכם כדי להבין את החוכמה של הבריאה. אז איך החוכמה נוצרה? יש מאין. איך יש גאונות בחוכמה של כל מסלול הכוכבים? יש הרי נוסחאות של קפלר, שהוא מנתח את הגאונות של המסלול האליפטי המדויק של כל כוכב וכוכב. כן? אז איך זה קרה? אין מספיק אלוקים שברא את הכל, לא הבין את החוכמה. הרי כל החוכמה שאתה היום חוקר וכותב, וכל פרסי הנובל על המחקרים הכי חשובים, וכל הספרים שנמצאים בכל האוניברסיטאות על כל מדעי הטבע, שהם סך הכל מה עשו? העתיקו את החוכמה מהבריאה. כן, קפלר שבא וניתח את החוכמה של הכוכבים במסילותם. או ניוטון, שניתח את כוחות המשיכה. הוא המציא את כוח המשיכה? לא. הוא לא המציא אותו, הוא רק גילה אותו. אלוקים עשה אותו עוד לפניו, כן? לפני שהוא נולד ניוטון בכלל. קפלר שניתח את החוקים של מסלול על הכוכבים. הוא המציא אותם, הוא יצר אותם, הוא גילה אותם. הוא גילה אותם, כתב אותם, כתב את הנוסחאות. כן? אבל מישהו עשה אותם, אז תאר לעצמך שיבוא ניוטון ויגיד, אלוקים, אני פה החכם, לא אתה. הוא אומר לו, היה ניוטון. בוקר טוב, התעוררת, גלית את החוכמה. העולם לפניך כבר התנהל על פי החוכמה הזאת. יבוא קפלר ויגיד, אלוקים, אתה לא... האמת היא שניוטון וקפלר היו מאמינים גדולים. ניוטון אמר פעם, אני, כל החוכמה של האנושות היא כמו אדם שמשכשך את רגליו במים של האוקיינוס, והוא נוגע רק במים המדשדשים האלה שהם כאילו נמצאים בחוף. זהו. כל הידע, ידע שלנו בחוכמת הבריאה הוא כמו טיפה מן הים. זה הלשון שלו. כמו רגליים המשכשכות במימי החוף. וכל הידע האינסופי שנמצא באוקיינוס הוא עוד עדיין נעלם מאיתנו. זה דבר, קפלר גם כן היה מאמין גדול, וגם הוא התייחס ככה לחוכמה של המציאות, לחוכמה של הבריאה. הוא הבין שזו חוכמה אלוקית שאנחנו תפסנו קצת. ניוטון אגב היה מאוד אוהב ישראל, היה למד את התנך בעברית, כן? והוא אמר שאת כל החוכמות האלה ידעו חכמי ישראל בזמן שהמקדש היה קיים. אחרי שחטאנו וגרינו מארצנו, איבדנו את החוכמה הזאת, וקיום העולם תלוי בעם ישראל שיחזור לארצו ויחזיר את החוכמה הזאת לאנושות. כה אמר אייזק ניוטון. אגב, הכתבים שלו נמצאים באוניברסיטה העברית, בעברית, כתבים שלו בעברית, על הנושאים המדהימים האלה, על היחס שלו המדהים לעם ישראל. ונחזור, הוא הבין שכל החוכמה הזאת זו חוכמה אלוקית, שאנחנו קלטנו חלקיק ממנה. חלקיק טיפה מן הים. קפלר הבין שזו חוכמה אלוקית, וזכיתי לקלוט טיפה ממנה. טיפה ממנה. אבל הזה פנים מה הם אומרים? יצר אמר ליוצרו, לא הבין, אלוקים, אתה לא מבין את הגאונות שלנו. אתה לא היית מקבל פרס נובל. כאילו זה כזאת עזות פנים.
מאיפה היא באה? כשאדם לא קולט מאיפה הוא מקבל את השפע. ישראל שעמדו על הר סיני, קלטו מאיפה הם קיבלו את השפע. אבל יש בזה חיסרון. אם אתה קולט, אתה מתבייש. ותהיה רטול פניך, אני מתתכתב. אז מה, אדם אומר, אני לא רוצה להתבייש. הפתרון הוא לא שאתה תתעלם מהשפע האלוקי שקיבלת, אלא שתתבייש, ואחרי שתתבייש, תקום ותעשה. כדי להימנע מנהמא דכיסופא. אז כל מה שאנחנו צריכים לעשות, מי אחרי שמתן תורה, זה להגביר תורה שבעל פה, כדי להימנע מנהמא דכיסופא. זאת השתדלות מבחינתנו. קיבלת מתנה, קיבלת שפע, קיבלת השראה, קיבלת טל שעתיד לאחרות במתים, קיבל העולם השפע של חיים ביום מעמד הר סיני, אחרי שקיבלת את שפע החיים הענק הזה, אתה לוקח אותו עכשיו, ואתה עובד איתו עכשיו, ממילא אתה ניצל מבושת הפנים. אתה לוקח את בושת הפנים למקום החיובי שבונה. זה התהליך שאנחנו עוברים ממוצאי חג השבועות וממוצאי חג מתן תורה. לכן אנחנו אומרים שאתה, מה אדם עושה בביקורים? אדם שמביא ביקורים, כל עניין הביקורים זה אמירת התודה, נכון? איך זה הביקורים? אדם בא, מביא ביקורים, והוא אומר, הנה, הלשון שלו, ולקחת מראשית פרי אדמה אשר תביא מארצך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך, שמת בתנא, והלכת למקום אשר יבחר אדוני אלוהיך שכן, ובאת אל הכהן, ארמי עובד אבי וכולי וכולי, והביאנו למקום הזה, ואתה הנה הבאתי את ראשית פרי אדמה שנתת לי השם, והנחתו לפני אדוני אלוהיך והשתחווית לפני השם, ושמחת בכל הטוב שנתן לך אדוני אלוהיך ולבתיך, אתה והלוי וגר אשר בקרבך. מה אדם עושה? אדם קיבל שפע, קיבל מתנה מהקדוש ברוך הוא, אז קודם כל הוא אומר, זה לא יש מאין, זה לא צמח לי מהטפטפות שלי, זה הכל ממך. כל הגאולה, כל יציאת מצרים, כל הרמי, הרבי עובד עמי, ועד עכשיו אני מודה לך הקדוש ברוך הוא. לא אומר עושה לעושהו, לא עשני, כן? אלא אומר, ריבונו של עולם, אני יודע שזה אתה. לא אומר מעשה לעושהו, עשני. אלא מה אני אומר? אומר מעשה לעושהו, עשני. זה התודה, נכון? אחר כך מה אתה עושה עם כל זה? אתה לוקח את מה שקיבלת, ואתה נותן לאחרים, כן? לכן כתוב, ושמחת בכל הטוב שנתן לך אדוני אלוהיך ולבטיך, אתה והלוי והגר אשר בקרבך. זאת אומרת, קיבלתי, אז אני לא אוכל בראשת פנים, אני לוקח, אומר תודה, נתן לאחרים. זה התהליך. והתהליך הזה הוא לא רק בשבועות, אלא משבועות ואילך. אז אם כן, במוצאי שבועות, התפקיד שלנו הוא לקחת את המתנה שקיבלנו מהקדוש ברוך הוא, ולהמשיך אותה לאחרים. אם זה בתורה, אז אמרנו, יקדישו את שמי, יקדישו את קדוש יעקב, ותלוי ישראל יעריצו, נכון? ואם זה בביקורים, אתה לוקח את הביקורים שקיבלת, אתה נותן אותם לאחרים. עד כאן בסדר? כן, כן, בסדר? עכשיו אני רוצה להראות לכם משהו, שממש מסדר את הכל. אנחנו, הזכרנו שהכל מתחיל, מעטת כעד דורות, נכון? שהם, אז זה הפנים שבדור, שהם לא עמדו במעמד הר סיני, והם... יש... המקום שבו כתוב שהתורה צריכה לנתן אלף דורות, זה המזמור של הודו להשם, נכון? איפה זה כתוב? הודו להשם, שאתה אומר אותם בתחילת כל תפילה. נכון? איך הפסוק אומר? שמשה רבי, שדוד המלך אוסף את כל עם ישראל ומעלה את ארון ברית השם לירושלים, נכון? אז הוא אומר את המזמור הזה, הודו להשם, קראו בשמו, הודיעו בימים עליותיו, שירו לו, זמרו לו, נכון? זה המזמור שנאמר בשעה שמעלים את ארון ברית השם לירושלים, נכון?
שם נאמר המזמור הזה. מה כתוב במזמור הזה? אנחנו עכשיו בונים את המקדש, דרשו השם ועוזו, עוזו זה בית המקדש, מקשו פניו תמיד, נכון? ואתם תקדישו קדוש יעקב, את אלוהי ישראל תעריצו. שירו לו, זמרו לו, שיר. קיבלתם תורה, מה אתם עושים איתה? אתם בונים איתה מקדש, זה מה שאומר דוד, לכן אנחנו מעלים את תורת ברית השם לירושלים, כן? אנחנו בונים את המקדש, ואנחנו במקום הזה קוראים בשם השם. הודיעו בימים עליותיו, נכון? למה אנחנו עושים את זה? כי התורה זה דבר ציווה לאלף דור. שקראת את אברהם, שבועות על יצחק, וים דל יעקב לחוק, נכון? זה התורה. ולמה קיבלנו אותה? כי אנחנו צריכים את התורה הזאת ללמד לאחרים. מה? ויעמידי הכל, לכן, אז מה עשו אבותינו? אבותינו שקיבלו את התורה, מה הם עשו? הם, ותלכו מגוי אל גוי, ומהמלכה לעם אחר, לא הניח לי שלוש קם, ולכה חלי מלאכים, אל תגעו במשיחי, ולווה יתראו, נכון? זאת אומרת, למה הקדוש ברוך הוא קראת ברית עם האבות, נתן להם מתנה? כי את המתנה שהקדוש ברוך הוא נתן להם, קראת איתם ברית, הם הולכים מגוי אל גוי, מממלכה על עם אחר, הקדישו את קדוש יעקב, את אלוהי ישראל יעריצו, הם לקחו את המתנה שהם קיבלו מהקדוש ברוך הוא, והפכו אותה מנעמא דכיסופא לנעמא דלא כיסופא. כן? הם לא השאירו זה בגדר מתנה, קיבלתי מתנה, אלוקים קראתי ברית, אני יושב באוהל, אלוקים נתן לי מתנה וקראתי ברית, אני הולך וקורא בשם השם. נכון? פה נאמר דבר הצילה לאלף דור. כי העובדה שהתורה נצטוותה לאלף דור, וניתנה אחרי 26 דורות, כן? היא זאת שיוצרת את הנעמא דכיסופא מצד אחד, ואת הצורך לבטל אותו באמצעות, לא לבטל אותו, להשלים, כאילו לפעול מכוחו, באמצעות קריאה בשם השם. אז מה אנחנו צריכים לעשות במוצאי חג השבועות? לקרוא בשם השם. ללמוד תנ"ך. מה? ללמוד תנ"ך. לא ללמוד תנ"ך? גם. לדעת מה לעשות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רק שיש פה שאלה, כן, מה השאלה? איך עם ישראל אחרי בופת הפנים חטא בעגל? קשה מאוד להבין. אבל התשובה היא שהם הפכו להיות עזי פנים. מה שהם אומרים, לא אלוקים הוציא אותנו, אלא העגל הוציא אותנו. זאת אומרת, הניסיון שלהם היה כאילו לכפור. אומר מעשה לא עושה לא עשה אני. כן, אומר נגאל לגואלו, לא גאלני. לא אתה יוצאת אותי ממצרים, העגל יוצאת אותי ממצרים. אלא אלוהיך ישראל יוצאת אותך ממצרים. כן? ברגע שהוא כופר בטובת השם, אז הוא יכול להשתחוות את העגל. זה פנים, סוג של עזות פנים. כן. אז אין אולי אפשר להגיד, על פי מה שהרב אמר, שהם לא ידעו איך להתמודד עם הבושת פנים, אז אנו יכולים להגיד שמישהו אחר הוציא אותם. ככה הם לא היו, ככה הם לא התפתחו ממנו. ככה לא יצטרכו לקרוא בשם השם. ככה לא יצטרכו לפעול. כן? זה ברור שזה הרבה יותר נוח להגיד, לא קיבלתי כלום. אני חושב שזה לא עובד. לא עובד. מה זה אומר? יש לזה מאמר הגדול של הרב קוק על זה. שהוא כותב שעזי פנים מנערים אותנו. מה, אומר, מה עושים העזי פנים? העזי פנים הרי הם לא יוצרים. אלה שיש להם בושת פנים, אז הם הולכים ובונים עולם, כן? הם מרגישים צורך להשתמש בבושת הפנים כדי לקרוא בשם השם. אבל אלה שהם לא מרגישים שהם קיבלו, הם לא מרגישים צורך לבנות. אז הרב קוק כותב עליהם שהם נשמות של תור. הם רק יודעים להחריב. רק לומר מה לא טוב. זה לא טוב, הוא לא טוב. תמיד יש להם ביקורת. כמו המלאכים שהיו בבריאת העולם, שיודעים להגיד למה לא כדאי לברוא עולם. יש בעולם אנשים כאלה שהם אלופים בלהעביר ביקורת.
תמיד להסביר מה לא בסדר בשני. טוב, תעשה אתה, לא אין טעם לעשות, לא כדאי לעשות, חבל לעשות, אם אלה עולם רע ואם אלה עולם גרוע. לא יודע, נפגשתי באנשים כאלה פעם, אבל אני נפגשתי כאלה באנשים כאלה. הם, השם ירחם. מה שביבי קורא להם חמוצים, זה האנשים האלה. מה שביבי קורא חמוצים. כן? תמיד מה לא, תמיד מה רע, מה רע, מה לא בסדר, מה רע. בסדר, ברור שיש מה לתקן. השאלה מה אתה עושה כדי לתקן. השאלה, לא מה, להצביע לביקורת זה לא חוכמה. השאלה, מה תיקנת? להרוס דברים לא מושלמים. דברים שלא, שהם חצי דרך, אז הם מצביעים על הפגם, ואתה ממילא נאלץ לתקן. אבל לא, אבל אנחנו כל בוקר מתפעלים, יהיה רצון לפניך, השם לקום, שתציינו מעזה פנים ומעזות פנים. למה אתה צריך הצלה גם מזה וגם מזה? כי יש עזה פנים, שזה הנשמות האלה. יש עזות פנים, אלה שהם לא נשמות כאלה, אבל הם למדו מהם. כן? אתה צריך לנצל כל יום בבוקר, אם אתה תהיה מושפע מעזה פנים ועזות פנים, לא תוכל שום דבר לעשות במשך היום. כל היום אתה תהיה בבחיינות, מתעוננים, כל היום תהיה בבחיינות, כן? אם אתה רוצה באמת להיות פרודוקטיבי במשך היום הזה, להיות יצרני, להיות בעולם התיקון, אתה צריך כל בוקר להתפלל שתנצל מעזה פנים או מעזות פנים. מעזה פנים זה הולך על איש, מעזות פנים זה עליי, שלא ידיד? שלא ידבק בך. שאותה, עזי הפנים זה תכונת נפש, לא עמדו אבותיו בהר סיני. אז עזי הפנים האלה משפריצים לכל הכיוונים את הכישרון שלהם. כן? להרוס. בדיוק. אז אתה צריך לא להיות שם, אתה צריך במקום עין טובה, לבנות, לעשות, ליצור, עולם התיקון. רגע, אם זה נטוע שורש מי שהיה ומי שלא היה, כן. איך הוא יכול... אז זה משפריץ, נו. זה עזי פנים וזה עזות פנים. אפשר ללמוד מעזי פנים את הכישרון שלהם. בטח, מדבק. יש ברוסיה, סיפרו לי כמה אנשים, יש קורסים באוניברסיטאות, קורסים לכפירה. יש מחלקה לאתאיזם. יש ספר שלם על זה, סיפר לי רב ראובן פיירמן. אמר לי, הוא למד שם, אומר, למדתי שם, זה אנשים רציניים, אמר לי, לא ילדים קטנים, פרופסור, דוקטור, תואר ראשון, תואר שני, יש הכל. הם תואר שלהם להסביר למה אין אלוקים, אלא אתה לא חייב שום דבר לעשות. ממלא רוסיה נראית כמו שנראית. אם אין אלוקים, למה שאני אבנה עולם? הכל זה קופים מפותחים. הם באמת עוסקים כדור ולהחריב. כן, נכון. באמת, זו מדינה שרק מחריבה את עצמה. היא הייתה פעם 200 מיליון, היום היא 160 מיליון. התל"ג שלה פחות מישראל. שרקומתו בלעץ, נער יוצק יסודם. השם ישמור אתכם, ברכה והצלחה, עד בידה, יהיה רצון שתהיו כולכם רק עם עולם התיקון. אמן. לא תראו מקילומטר, לא עזי פנים ולא עזות פנים.